הפרשה עוסקת בתחילתה במצוות השמיטה והיובל. השנה נמצאים במוצאי שנת השביעית, ואנחנו רוצים לעסוק בנקודה אחת שקשורה לפרשת השבוע וממנה להגיע לעניין תלמידי רבי עקיבא. ידוע לכולם שאלת בעל הטורים במקום, למה נסמכה פרשת מגדף לעניין השמיטה והיובל? הפרשה שלנו מתחילה וידבר השם אל משה בהר סיני לאמור, והפסוק האחרון בפרשת אמור עוסקת התורה בהוצאתו של המגדף להורג. וידבר משה אל בני ישראל ויוציאו את המקלל אל מחוץ למחנה וירגמו אותו אבן, ובני ישראל עשו כאשר ציווה השם את משה. שואל בעל הטורים בתחילת הפרשה, סמך מקלל לבהר סיני, מה הסמיכות של המגדף לעניין וידבר השם אל משה בהר סיני? אומר בעל הטורים, לפי שבסיני שמו לא תשאה ונזדעזע כל העולם. הגמרא מסכת שבועות אומרת, בשעה ששמעו שהקדוש ברוך הוא אמר לא תשאה את שם השם אלוקיך לשווא, נזדעזע כל העולם. וזה שמע את מה שנאמר בתורה, לא תשאה את שם השם אלוקיך לשווא, ולא נזהר. לא רק שהוא אמר את שם השם לשווא, עוד גידף את השם. לכך נסמכה פרשה זו לפרשת המגדף. רש"י אומר איזה שם גידף המגדף, אומר רש"י את השם שהוא שמע בהר סיני, ככה אומר רש"י במקום. אז אולי זה מתחבר למה שמביא כאן רבינו בק, מה שמביא כאן בעל הטורים, שמה נסמך העניין של בהר סיני, נסמך למגדף, כי השם שהוא שמע בהר סיני אותו הוא גידף. בספר צרור המור לרבי אברהם סבא הוא שואל כמה וכמה שאלות על פרשת המגדף. אנחנו רוצים להביא אותו וממנו להתחיל לעסוק בנושא של תלמידי רבי עקיבא. ויצא איש, אומרת התורה, ויצא בן אישה ישראלית והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל, וינצו במחנה בין הישראלית ואיש הישראלי. ויקוב בין האישה הישראלית את השם ויקלל. שואל ספר סור המור, המילה ויקוב זה כללה. מה אקוב לא כבו אל ומה אזום לא זעם השם. אז כבר כתוב, ויקוב בין האישה הישראלית את השם. אז כתוב חמפורש שהוא כבר קילל את השם. אז מה אתה חוזר עוד פעם ואומר ויקלל? וכמו שאתה אומר לי, הוא קילל ועוד פעם קילל. כבר אמרת, ויקוב בין האישה הישראלית את השם ויקלל. אז אמרת כבר שהוא קילל, במילה ויקוב. אז למה אתה חוזר עוד פעם ואומר ויקלל? וינחו במשמר, שמו אותו במשמר, לפרוש להם על פי השם. הם לא ידעו מה הדין שלו, לא ידעו אם הוא חייב מיתה, ולכן הם שמו אותו בצד כדי לקבל הוראות מהקדוש ברוך הוא, מה עושים איתו? וידבר השם אל משה לאמור, הוצא את המקלל אל מחוץ למחנה. הקדוש ברוך הוא אמר להוציא את המקלל מחוץ למחנה, וסמכו כל השומעים את ידיהם על ראשו ורגמו אותו כל העדה. מי זה כל השומעים? אומר רש"י, אלו העדים והדיינים, הם צריכים לסמוך על הראש שלו, ורגמו אותו כל העדה. ואל בני ישראל תדבר לאמור, איש איש כי יקלל אלוקיו ונשא חטאו ונוקב שם השם מות יומת. שואל הצרור המור, וידבר השם אל משה לאמור, הוצא את המקלל. למה לא נאמר הוצא את המגדף? הרי כתוב ויקוב, היה כאן אחד שגידף את השם. למה התורה אומרת לו הוציא את המקלל ולא את המגדף? ואל בני ישראל תדבר לאמור, איש כי יקלל אלוקיו ונוקב שם השם מות יומת. יקלל אלוקיו ונוקב שם השם זה אותו דבר. אתה חוזר פסוק אחרי פסוק, אותו דבר.
מצד אחד אתה אומר איש קיש כי יקלל אלוקיו ונוקב שם השם מות יומת, זה אותו משפט בחזרה פעמיים. למה צריך לחזור פעמיים על אותו דבר? שאלת הספר צרור המור. שאלה שלישית או רביעית, שואל צרור המור, התורה עוצרת לעסוק בפרשת המגדף ופונה לעסוק בנושאים אחרים לגמרי. ואיש כי יכה כל נפש אדם מות יומת, ומכה נפש בהמה ישלמנה נפש תחת נפש, ואיש כי ייתן מום בעמיתו כאשר עשה כן יעשה לו, שבר תחת שבר, עין תחת עין, שן תחת שן, כאשר ייתן מום באדם כן יינתן בו, ומכה בהמה ישלמנה ומכה אדם יומת, משפט אחד יהיה לכם כגר כאזרח יהיה אני, כי אני השם אלוקיכם. הסיום של הפרשה, וידבר משה אל בני ישראל ויוציאו את המקלל אל מחוץ למחנה, וירגמו אותו אבן, ובני ישראל עשו כאשר ציווה השם את משה. שואל צרור המור שאלה מאוד יפה, למה התורה לא גמרה אחת ולתמיד את פרשת המגדף? תגמור את הנושא, אחרי זה תמשיך בהלכות הנוספות. התורה מביאה מה הקדוש ברוך הוא אמר, מה לעשות עם המגדף. אומרת התורה, צריכים להוציא אותו מחוץ למחנה ולהרוג אותו. ובני ישראל תדבר למור, כאן באה הזרה שמי שנוקב את השם מות יומת, מי שמקלל את אלוקיו ונשא חטאו. עוצרת התורה, מדברת על עניינים של אדם שמכה את אבא שלו מות יומת, אדם שפוגע בחבר שלו שבר תחת שבר, עין תחת עין, שן תחת שן. מה זה נכנס לכאן? תגמור את הנושא של המגדף, תגיד שהוציא אותו להורג, תכתוב את הפסוק האחרון בפרשה, וידבר משה אל בני ישראל ויוציאו את המקלל. משמע שאם התורה בנתה את הפרשה בצורה הזאת, שקודם אתה מספר מה עשה המגדף, אחרי זה אתה מספר ששמו אותו בצד עד שיברר מה לעשות איתו, אחרי זה הקדוש ברוך הוא אומר מה לעשות איתו ואומר את הדין של אדם שמקלל את הקדוש ברוך הוא מה דינו, עוצרת התורה בדינים נוספים ומסיימת במגדף. משמע שהנושאים האמצעיים שנמצאים בתוך הפרשה קשורים לפרשת המגדף, והשאלה איך הם מתחברים לפרשת המגדף, שאלה ששואל הספר צרור המור. והדבר האחרון שהוא שואל, למה כל זה נסמך לשמיטה ויובל? וידבר השם אל משה בהר סיני למור, פרשת שמיטה ויובל, מה זה קשור למגדף? אם אתה רואה שהפרשה נגמרה בפרשת המגדף, איך זה מתקשר? אלה שאלותיו של רבי אברהם סבא בספרו צרור המור, בסוף פרשת אמור, וההמשך שלו בתחילת פרשת בהר. אומר בעל הצרור המור חידוש עצום, רבותיי, פשט נפלא ביותר של בעל צרור המור בכל פרשת המגדף. אנחנו נאמר את הדברים שלו בעל פה, אין לנו את הזמן לקרוא את הדברים שלו מילה מילה בפנים, כדאי לקרוא אותם בפנים, יש שם חידושים נפלאים. אומר בעל צרור המור, היה כאן שתי דברים בפרשת המגדף. מי שזוכר, דיברנו בשנים עברו, אני לא יכול להגיד לכם אפילו באיזה שנה זה, נתנו שיעור שלם על המגדף. היה שיעור שלם להסביר מה קרה, איך קרה, דיברנו על זה בהרחבה. אין טעם לחזור על דברים שכבר אמרנו. המגדף הזה, אבא שלו היה מצרי. המצרי הזה, כמו שידוע לכולם, הרג אותו משה רבינו בשם. בשעה שהוא ראה אותו מתחיל מכות עם דתן, והוא ראה איש מצרי מכה איש עברי, הלך משה רבינו ואמר שם והרג אותו. כמו שאומר לו למחרת, אומר לו אבי דתן, הלאורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי, הוא אומר מכאן שהרגו בשם. באיזה שם הוא הרג אותו? כבר דיברנו על זה, אין טעם לחזור על הדברים. הרג אותו בשם. אחרי שהוא הרג אותו בשם, משה רבינו תמן אותו בחול. מהמעשה הזה של המצרי עם אשתו של דתן, מזה נולד הילד הזה, בן אישה ישראלית והוא בן איש מצרי. התורה לא מביאה את השם שלו, אין את השם שלו של הילד הזה, לא ידוע שום דבר. ידוע רק דבר אחד, שהילד הזה בא, ביקש נחלה בתוך עם ישראל, הוא ביקש נחלה בתוך שבט דן, כמו שידוע לכולם, כי אמו הייתה מדן, ואז לא נתנו לו נחלה בשבט דן, אמרו לו אתה לא יכול, כי כתוב למשפחותם לבית אבותם, אבא שלך מצרי, אתה לא יכול לקבל נחלה. מיד הוא שמע שאבא שלו מצרי, ומשה רבינו הרג אותו בשם,
אז הוא קילל את השם, זה מה שכתוב בפסוק, ויקוב בן האישה הישראלית את השם ויקלל. אומר בעל צרור המור, היו כאן שני דברים, היה כאן דבר אחד, ויקוב בן האישה הישראלית את השם, הוא כביכול קילל את הקדוש ברוך הוא, קילל את השם המפורש שהוא שמע, קילל את השם הזה, אבל היה כאן עוד דבר, ויקלל את משה רבינו. היו כאן שני אבונות, האחד הוא השתמש באותו שם שמשה רבינו פגע והרג את אבא שלו, את זה מה שכתוב, ויקוב בן האישה הישראלית את השם, את אותו שם, והדבר הנוסף, ויקלל את משה רבינו. היה כאן שתי אבונות. אומר הספר צרור המור, זה גם נרמז, ויקוב בן האישה הישראלית את השם, השם זה אותיות משה. אם אתה הופך את המילה השם, היי, שין, מם, כמו שהיא כתובה בתורה, זה מם, שין, היי, בהפוך. אז אומר, ויגוף את השם, ויקלל, אם תהפוך את השם הפוך, זה משה, הוא קילל את משה רבינו. למה? כי משה רבינו הרי הרג את אבא שלו בשם. אם משה רבינו הרג את אבא שלו בשם, אז זה מה שהוא עשה. הלך ויגוף את השם, ויקלל את משה רבינו. ויניחו במשמר, לפרוש להם על פי השם, מה? יש כאן שני אבונות, א' כל, ויגוף את השם, וב' הוא גם קילל את משה רבינו. מביאים את זה לפני הקדוש ברוך הוא, ואומרים הקדוש ברוך הוא, היה כאן שתי אבונות, האחד הוא ויגוף את השם, השני פגע במשה, מה עושים איתו? וידבר השם אל משה למור, הוצא את המקלל אל מחוץ למחנה. לא משהו ויגוף את השם, זה נמצא על כף המאזניים. על כף המאזניים שהוא פגע במוישה רבינו, זה הפגיעה הנוראה. וידבר השם אל משה למור, רוצה את המקלל על משהו קילל את מוישה רבינו, זה התביעה. וסמכו כל השומעים את ידיהם על ראשו ורגמו. ובני ישראל תדבר למור, יש כאן נזרה כפולה. איש איש כי יקלל אלוקיו. בבחינת נשיא בעמך לא טהור, אסור לך לקלל את הדיינים שבך, כי דיין נקרא בשם אלוקים, ונשא חטאו, ונוקב שם השם, מי שמקלל את הקדוש ברוך הוא, מות יומת. זה דבר אחד. אז היה כאן שני דברים, א' כל, ויקוב את השם, ויקלל את משה. אומר הקדוש ברוך הוא צריך להוציא להורג את מי? את אותו מקלל, לא בגלל ויגוף את השם, אלא בגלל הוצא את המקלל שהוא פגע במוישה רבינו, זאת התביעה. אם כך אומר בעל צרור המור, למדת שהקדוש ברוך הוא תובע את כבוידום של צדיקים יותר מכבוידוי. למדת מכאן שהקדוש ברוך הוא תובע את הכבוד של הצדיקים יותר ממה שהוא קובע את כבודו. הראיה שאומר הוצא את המקלל, תיקחו אותו מה שהוא אמר על מוישה רבינו, על זה תתבעו אותו. אומר בעל צרור המור, לעם ישראל זה היה פלא גדול. מה הפלא? פוגעים בקדוש ברוך הוא, פוגעים במוישה רבינו, אז הקדוש ברוך הוא אומר, תוציא את המקלל. הרי המקלל נמצא בתוך מה? בתוך קימלה בדרה במיני, שהוא קילל את הקדוש ברוך הוא. איפה זה נכנס על כף המושניים בבת אחת? אומר צרור המור, מסיים את הפרשה, וידבר משה אל בני ישראל ויוציאו את המקלל וירגמו אותו אבן ובני ישראל עשו כאשר ציבו השם אס מוישה. מה החידוש? שהקדוש ברוך הוא אמר למשה להוציא את המקלל ולא את המגדף, וזה החידוש שעם ישראל שמע, הם עשו את זה. למה? כי כך ציווה הקדוש ברוך הוא, כי היה להם הדבר לפלא, נוגף את השם ומקלל את משה, והקדוש ברוך הוא שם על כף המאזניים את משה רבינו יותר מאשר מעצמו, אבל כאשר ציווה השם את משה, זה מה שהם עושים. אומר בעל צרור המור, ומצאנו בכמה מכמה מקומות, שכאשר היה על כף המאזניים פגיעה בקדוש ברוך הוא, ומצד שני היה פגיעה בנביאי ישראל, אמר הקדוש ברוך הוא, אני על שלי מוותר. על מה התביעה? מה שפגעתם בגדולי ישראל. איפה מצאתם? אומר בעל צרור המור, זה תנחומה, פרשת תולדות, מופיע בחז"ל, בשעה שירובעם עבד עבודה זרה, עבד עבודה זרה, מופיע במלכים א', כמדומני פרק י"ג, מופיע שם שמגיע עידו הנביא להזיר את ירובעם בנבט. כתוב בנביא שאיך שהוא ראה את עידו הנביא,
הוא שלח את ידו לתפוס את הנביא, וצועק ירובעם תפסוהו. אומר הנביא, ותיבש ידו, היד שלו התייבשה, קיבל סטרוק, לא יכול להזיז את היד, לא ימינה, לא שמאלה, לא יכול לזוז. הוא רואה שהוא לא יכול לזוז, מה הוא אומר לעידו הנביא? חלנה את פני השם אלוקיך, בבקשה דבר עם האלוקים שלך, לא שלי, שלך, אפשר לחשוב שהוא לא יהודי, חלנה את פני השם אלוקיך, ותשב אל הידי כבראשונה, תבקש מהקדוש ברוך הוא שלך, שהיד שלי תחזור בחזרה. כך היה, ותשב אליו ידו כבראשונה, אומרת הגמרא, מה בראשונה עומד ומקריב לעבודה זרה, אף עכשיו עומד ומקריב לעבודה זרה. השתחרר לו היד, היה שיתוק, השתחרר היד, בבקשה חזרה לעבודה. שואל המדרש, הוא עובד עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא לא נוגע לו ביד, שיחטוף שיתוק שהוא עובד עבודה זרה, שום דבר לא. הקדוש ברוך הוא אומר, תעבוד, הכל בסדר. שמגיע לשלוח יד בעידו הנביא, משתתקת לו היד, אל תיגו במשיחי, הוא מלביא את הריו. אתה הולך לגעת בנביא שלי, לא תזוז. שואל צרור המור, מי יותר חשוב? אבוי דזורה או מכה שהוא ייתן לנביא? אומר הספר צרור המור, למדת, שבעיני הקדוש ברוך הוא אבוי דזורה או מכה בנביא, הוא מקפיד יותר על מכה בנביא מאשר על אבוי דזורה. אם ככה אומר הצרור המור, למדת, שנוי כבשם השם, נוי כבשם השם מחד גיסה, ומקלל אסמוי שמאידך גיסה. מה התביעה? הוציאו את המקלל, אומר הקדוש ברוך הוא. תוציאו את זה שפגע במוישה רבינו. אומר הספר צרור המור, למדת, ששם הקדוש ברוך הוא הקדושה מוישה רבינו, למעלה מקדושו סוי. הקדוש ברוך אומר, נוי כבשם השם, הוצא את המקלל, זה שפגע בנביא עידו, מה שפגע במוישה רבינו. שולח הקדוש ברוך הוא מחלה לירובעם שהוא נוגע בנביא עידו. אבל מה שפגע באבוי דזורי, הקדוש ברוך הוא לא נוגע לו. אומר הספר צרור המור, לכן, בתוך הפרשה הזאת, הכניס הקדוש ברוך הוא כמה הוא מקפיד, שלא ייגעו חס וחלילה מאחד מישראל, שאחד מישראל לא ייפגע. אומרת התורה, ואיש כי יקה כל נפש אדם מות יומת, ומכה נפש בהמה ישלמנה, ואחרי זה אומרת התורה, שבר תחת שבר, עין תחת עין, שן תחת שן, ומכה בהמה ישלמנה, ומכה אדם יומת. אומר הספר צרור המור, ולימדנו הכתוב, כמה הקדוש ברוך הוא מקפיד על כל אחד מישראל, ואם אדם חס וחלילה הרג את הנפש, לא תרצח, אומר הצרור המור, נמצא מור אנוכי השם אלוקיך. ללמדך שאדם שהורג נפש מישראל, הוא פוגע באנוכי השם אלוקיך, כי כל אדם הוא בצלם אלוקים, ופגיעה בכל אחד מישראל הוא דבר נורא. ולכן חיברה התורה את כל הדברים האלה יחד, לומר לך שיש קדושת הקדוש ברוך הוא, ויש קדושת תלמידי חכמים, ויש קדושה של כל יהודי ויהודי, ולכן הכניסה התורה את הכל בחד המחתא. אומר הספר צרור המור, וסתגרה הפרשה הזאת לומר לך, שהוציאו את המקלל מחוץ למחנה והרגו אותו, לומר לך כמה הקדוש ברוך הוא הקפיד על קדושת מוישה רבינו. ולמה נשמח זה לפרשה שמיטו ויובל? מה זה קשור לפרשס בהר? אומר הצרור המור, הקשר הוא בגלל שהנושא של, אומר הצרור המור, שהנושא של ארץ ישראל היא הקדושה השלישית שיש בעם ישראל. קדושת הקדוש ברוך הוא, קדושת כנסת ישראל והצדיקים שבה, קדושת ארץ ישראל וירושלים במרכזה. שלוש קדושות התאחדו במקום אחד. שלוש קדושות, מה הם שלושת הקדושות? יש לך קדושת הקדוש ברוך הוא, נוקב שם השם. הקדושה השנייה זה קדושת עם ישראל והצדיקים שבתוכם, וקדושת ארץ ישראל שרק בה יש שמיטה ויובל, והקדושה הזאת ירושלים במרכזה. עד כאן דבריו של בעל צרור המור. אומר הצרור המור עוד תוספת אחת, ובזה הוא מסיים. בואו ראה, אומר צרור המור, גוי אחד ימח שמו קיבל כוח להחריב את בית המקדש. לגוי הזה קוראים נבוכדנצר. נבוכדנצר הזה זכה במרכאות לשלוש וחצי דורות ששלטו בכיפה בעולם. שלוש וחצי דורות.
על מה היה הסיפור, מופיע בחז"ל בהרחבה גדולה, מסכת סנהדרין דף צדיק וב, מופיע בחז"ל, הוא מביא את זה קצת בנוסח אחר, אבל אנחנו נאמר מה שאנחנו ראינו שם בגמרא. הגמרא מספרת שבשעה שחזקיה המלך, מראה מסכת ברכות דף יוד, חזקיה המלך חלה את חוליו האחרון, והנביא אומר לו צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה, מיד ויסף חזקיה את פניו אל הקיר והתפלל, התפלל מקירות ליבו, והקדוש ברוך הוא האריך לו את החיים ב-15 שנה. דוד המלך, חזקיה המלך ביקש אות, הוא רוצה אות שהקדוש ברוך הוא באמת מאריך לו את החיים. הקדוש ברוך הוא שלח לו אות, מה האות שהוא שלח לו? החזיר את השמש אחורנית 15 מעלות, השמש כ-10 מעלות, חזרה אחורנית 10 מעלות. פירוש הדבר שהיה שעה 6 אחרי צהריים, חזר בחזרה ל-8 בבוקר. אותו יום, אומרת הגמרא, העביר מרודח בלדן בן בלדן, הלך לישון, השעה הייתה 11 בצהריים, המלך כבר התעורר אחר אחת בוקר, עשה טיול בוקר, רוצה ללכת לישון, שעון לא היה, גם לא שעון מעורר. הוא אמר למשרתים שלו, כי השמש תגיע למערב ותעמוד לפני השקיעה, תאירו אותי. טוב, באותו יום השמש הגיעה עד 6 אחרי צהריים לצד מערב, וחזרה אחורנית חזרה למזרח כדי להראות לחזקיה המלך שהקדוש ברוך הוא מרפא אותו מחוליו. החזיר את השמש אחורנית, מאיפה היה שעות ספר? לא ניכנס כרגע. היה שעות ספר, היו צריכים להחזיר את השמש אחורנית. בקיצור, אוויל מהודח מתעורר, פותח את החלון ורואה שהשמש נמצאת עוד יותר מוקדם מבין שהוא הלך לישון. הוא הלך לישון, השמש כבר הייתה מעל הארמון. כשהוא מתעורר הוא רואה שהשמש נמצאת קצת אחרי הזריחה. הוא החליט שכנראה העבדים שלו נתנו לו לישון בייגה לפלוס, נתנו לו לישון 24 שעות, הוא התעורר ברוך השם ליום למחרת, הוא קם כולו כועס מאוד ואמר לעבדים שלו, למה לא הערתם אותי? אמרו לו, מה אתה רוצה? אמרת בשמש במערב, עדיין לא הגיע למערב. הוא אומר, מה לא הגיע? הלכתי לישון, היא הייתה מעל הארמון, אני חוזר עוד לפני תחילת הזריחה, איך יכול להיות דבר כזה? אמרו, אדוני המלך, תשאל את מי שאתה רוצה. תשאל את מי שאתה רוצה, אם שקעה חמה. שאל את כולם, כולם אמרו לו, לא היה ולא נברא. השמש לא שקעה, זורחת בלי הפסקה. בירר את העניין, מצא את הבעיה. מה הבעיה? חזקיה המלך נהיה חולה, החלים, והקדוש ברוך הוא נתן לו אות. ככה אומר, הקדוש ברוך הוא משנה בשבילו סדרי עולם, צריך לשלוח לו מברק ברכה. שלח לו מברק, מכתב בהול, מעת המלוכה. מי הספרא דדיינה? אומרת הגמרא, הסופר של בית המלוכה, קוראים לו נבוכדנצר. הוא היה הסופר. נבוכדנצר היה בחופשה באותו יום, לא היה. קראו לסגן שלו, אמרו לו, בבקשה, תכתוב מכתב לחזקיה המלך. ההוא היה כנראה סופר מתחיל, לא היה מומחה גדול, כתב כך: לכבוד חזקיה המלך, לכבוד קרתא דירושלם ולכבוד אלוקים הגדול. זה צורת המכתב. סגר אותו והתחיל לכתוב, התחיל לשלוח אותו. אחרי צהריים מגיע נבוכדנצר, רואה את הכסת פתוחה, שואל, מה שלחו מכתב? אמרו, כן, המלך ביקש משהו. מה קרה? למי שלחו? לחזקיה המלך. יש העתק מהמכתב? יש העתק. הוא פותח את המכתב, חשכו עיניו, אומר, מי כתב דבר כזה? לכבוד חזקיה המלך, לכבוד קרתא דירושלם, לכבוד אלוקים הגדול, מי כותב כזה מכתב? מיד אומרת הגמרא, רץ 3 פסיעות, ויש כאומרים 4 פסיעות, בא מלאך גבריאל, אומרת הגמרא, ועצר אותו. אומרת הגמרא, אם היה ממשיך הלאה, לו הנשאר מישראל, אומרים חז"ל, משונאיהם של ישראל שריד ופליט. אלמלא בא גבריאל ועצר אותו, לא נשאר משונאיהם של ישראל שריד ופליט. רבותיי, כמה הוא רץ? מחלוקת, בגמרא כתוב 3, במדרשים כתוב 4, חז"ל עושים פשרה, 3.5. חופץ חיים מפורסם, חופץ חיים אומר, תראה מה זה, הוא קיבל מלוכה על כל העולם על פסיעה אחת, על הפסיעה השנייה קיבל הבן שלו, על הפסיעה השלישית קיבל הנכד שלו, ועל החצי פסיעה הנוספת קיבלה הנינה שלו, ושתי. ושתי, אומרים חז"ל, בא גבריאל ועשה לה זנב, עשה לה סוף על החצי פסיעה. אם ושתי הייתה נשארת, התוכנית להשמיד, להרוג וליהודה את כל היהודים הייתה מתקיימת, לא נשאר מישראל שריד ופליט. על זה מתכוונת הגמרא. רבותיי, היום כמה שנים מנבוכדנצר? עדיין אנחנו עושים עושה שלום במרומיו. כל 18, 3 צעדים אחורה.
יש כאלה שעושים את זה קצר, רק ככה למקום, רק לנהר כאילו בהתעמלות. עושה שלום עם רומר, צריך לקחת שלוש פסיעות אחורנית, לא כמו סמיטריילר. אפשר עקב בצד אגודל, יש כאלה שלוקחים עד סוף הבניין. צריך לדעת כמה לקחת. שלוש פסיעות בשביל מי? שלוש פסיעות שהלך נבוכדנצר. על השלוש פסיעות של נבוכדנצר עד היום, מיליונים מיליארדים של יהודים מאז, עושים בכל תפילה שלוש פסיעות על הפסיעות של נבוכדנצר. הולך נבוכדנצר, רץ, תופס, מביא את המכתב חזרה. יש שינוי במכתב. לכבוד אלוקים הגדול, לכבוד קרתא דירושלם, ולכבוד חזקיה המלך. אומר הספר צור המור, תראה שאפילו נבוכדנצר הבין את הסדר של שלוש קדושות. יש לך קדוש עשה קדוש ברוך הוא, ונוי כבש השם, זה קדוש עשה קדוש ברוך הוא. הקדושה השנייה זה קדושת ירושלים. מי זה ירושלים? פרשת בהר, שמיטה ויובל, ארץ ישראל וקדוש עשה ארץ ישראל. והדבר האחרון זה חזקיה המלך, זה קדוש עשה מוישה רבינו. השלוש קדושות האלה נמצאים כאן ביחד. לכן ישמחה פרשת נוי כבשם, לכן הפרשה הזאת של נוקב שם השם, ביחד עם ויקלל, ביחד עם שמיטו ויובל, הכל ביחידה אחת לגבי שלוש קדושות. רבותיי, עם אלה הדברים, אני רוצה להתחיל נושא, ובסייעתא דשמיא, אם נתחזק בנושא הזה, ודאי שיהיה רווח עצום לעילוי נשמותיהם של תלמידי רבי עקיבא. אם אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא שם דבר ראשון את המקלל לפני הנוקב, ללמדנו בה כמה הקדוש ברוך הוא מקפיד על צדיקי וגדוי להדור שמישהו פוגע בהם. זה מה שאומר צור המור. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא אומר, הוציאו את המקלל. הקדוש ברוך הוא אומר, המקלל זה הבעיה, לא נוקב שם השם. יש קימלה בדרבה מיני? קימלה בדרבה מיני שבתוך המקלל הרי יש נוקב שם השם? אבל הקדוש ברוך הוא אמר, הוציאו את המקלל ולא את הנויגב. סימן שהקדוש ברוך הוא יקר בעיניו, יותר כבודו של מוישה מכבודו של הקדוש ברוך הוא. כמו שהוא מוכיח, מעידו וירובם. אני רוצה קצת להיכנס לפטירת תלמידי רבי עקיבא, במבט חדש ממה ששמענו עד היום. כולנו מכירים גמרא יבמות סמך ב', י"ב אלף זוגין היו לרבי עקיבא מגבד ועד אנטיפרס, וכולם מתו בפרק אחד מפני שלא נהגו כבוד זה בזה. מה זה לא נהגו כבוד זה בזה? ממתי מי שלא נוהג כבוד זה בזה חייב מיתה? לכאורה הדבר הזה פלא, אבל זה מה שכתוב. כתוב כאן שמי שלא נוהג כבוד, כתוב מתו משום שלא נהגו כבוד זה בזה. טוב, ממה הם מתו? אומרת הגמרא, במיתה רעה. מה זה מיתה רעה? אסכרה. אסכרה זה מוות שתופס את האדם בגרון. כך אומרת הגמרא, מסכת שבת, דף למד ב'. בא המהרש"ו על דברי הגמרא במסכת יבמות, ואומר ייראה לי, הגמרא שם שואלת על מה מקבלים את העונש הזה של אסכרה, אחד הסיבות שהגמרא מביאה זה בעוון לשון הרע. נראה לי, אומר המהרש"ו, שאם הם מתו באסכרה, כנראה שהעוון היה לשון הרע. מה? כן? אני מביא לך מהרש"ו, אני מביא כתובת עם... ולא נהגו כבוד זה בזה, זה כן נראה לך? גדולי עולם, לא? לא נהגו כבוד? אותו סימן שאלה, אתה יכול לעשות בשניהם. אני מביא מקור. אם הייתי אומר מעצמי, אתה יכול לשאול שאלות. לא נגעו כבוד אחד, השני אומר, ארה, מתו באסכרה. אומר המהרש"ו, נראה לי שהם לא דיברו, דיברו לשון הרע. לא נראה, אבל זה מה שהוא אומר. גם אם דיברו לשון הרע, לא מגיע עונש מוות על לשון הרע. אין עונש מוות על לשון הרע, גם את הלשון הרע. בא רבי עקיבא, במדרש שמופיע בקהלת רבה, לאחר שהעמיד חמישה תלמידים, או שבעה תלמידים, מחלוקת בין המדרש לבין הגמרא, אמר להם לתלמידים שלו, הראשונים מתו משום שהייתה עיניהם צרה אלו לאלו בתורה, אתם אל תעשו כן. הראשונים מתו כיוון שעיניהם הייתה צרה אלו לאלו בתורה. רבותיי, נגיד עיניהם צרה אלו לאלו בתורה, זה מגיע, זה עונש מוות? מה זה עיניהם צרה אלו לאלו?
לא רצו ללמד לאחרים, לא רצו לגלות אינם צרה, לא פרגנו אחד לשני. אז הזה כן מגיע עונש מוות. מה זה? טוב, כמובן שהדברים מסתרים, ומי שרוצה לדעת פירושים אמיתיים, ימצא את זה בספרי הקבלה. ספרי הקבלה, שם פותחים את הדברים בתורת הקבלה, רמה מפנו, גלגולי נשמות, ביורים נפלאים ביותר בתורת הקבלה. לא ניכנס לזה, בפעם דיברנו על זה, יש על זה תוספות נוספות, אבל בכל אופן, זה מופיע בקבלה. אני רוצה לשאול כמה שאלות. שאלה מספר אחת, תלמידי רבי עקיבא מתו ב-32 יום. זה הימים שהם מתו. ממתי מונים את ה-32 יום? או מפסח ועד ל"ג בעומר, פסקו מלמות, 32 יום, או מראש חודש אייר עד שלושת ימי הגבלה, 32 יום. אז דה עובד כמר עובד, ודה עובד כמר עובד. מי שנוהג את האבלות עד ל"ג בעומר, בלמד ד' פוסק, או בלמד ג' כשיטת הרמו. מי שנוהג את האבלות מראש חודש אייר, אז עד ראש חודש אייר הוא מתגלח, עד ראש חודש אייר הוא עושה חתונות, ומראש חודש אייר עד שלושת ימי הגבלה הוא נוהג אבלות. שואל המהר"ל, ולמה 32 יום? מה זה המספר הזה? 32. נו, אז כמובן יגידו פה כולם, 32 גימטריה לב. לב, נו, לב זה דבר טוב, אבל מה נוגע הלב למספר 32 שהם מתו? שאלה נוספת אנחנו רוצים לשאול, ממתי מתאבלים על אנשים כבר כמעט 2,000 שנה? מה מתאבלים? אנחנו לא מצאנו אבלות יותר מאשר שנה. אין יותר אבלות יותר משנה. יש 3 לבחי, יש 7, 30, 11 חודש ושנה. אין יותר. אחרי שנה עושים סעודה בן פורת יוסף. כל האבלים משתתפים ביחד, סיום משניות, ברוך השם. ולכן, בעיקר אצל בני עדות המזרח, זה בכלל חגיגה גדולה מאוד. עד ששמעתי מהרב שוורץ שביאר, טוב ללכת אל בית האבל של ספרדים מבית המשתה של אשכנזים. אומר, שם בית האבל, הוא אומר, שם יש מה לאכול במפורט יוסף. הוא אומר, אצל ספרדים, הוא אומר, שמים חי סלטים על השולחן, אצל אשכנזים סלט חי אחד, הוא אומר. זה מה שיש. טוב, רבותיי, מה שנוגע אלינו, עושים חפלה, ברוך השם, הוא מת, ברוך השם, חוגים, אה? ברוך השם, כל אחד. כולנו בוחרים בעניין הזה. טוב. בקיצור, עושים חבילה, עניין, הולכים לקבר, אחרי זה עושים סעודה, ברוך השם. הנה, בעזרת השם, ל"ג בעומר, יום הדילול לרבי שמעון בר יוחאי, בן פורת יוסף, כמה כבשים שוחטים לכבוד ההילולה של התנא. מעולם לא מצאנו שאבלים כל כך הרבה שנים, חוץ מאדם אחד. גדליה בן אחיקם, הוא הבן אדם היחיד שאנחנו אבלים עד עצם היום הזה, זה לא היה מוות, זה היה רצח, זה התחילת אירוע נורא, ועד היום אנחנו אבלים על פטירתו של אדם אחד. אין דבר כזה, נפטר משה רבינו, לא אבלים, נפטר אברהם ויצחק ויעקב וכל הנביאים, אין לנו שום אבלות, לא מצאנו אבלות על נפטרים מעבר לזה. רבותיי, אתם יודעים כמה אנשים נפטרו בביתר? ביתר בזמן החורבן, כמה נפטרו? מיליונים. מיליונים. נו, מישהו מתאבל על הרוגי ביתר? במסגרת האבלות על החורבן, נכנס גם האבלות על הרוגי ביתר, כמו על כל הרוגי ירושלים. נו, אז מה קרה? מתו 24,000 איש. מתו. הייתה סיבה, לא נהגו כבוד, כן נהגו כבוד, צרות עין, לשון הרע, מתו, יעשה הזכרה, יגידו זה היה בין זה לבין זה, תבחור לך יום אחד בעומר, תגיד ביום הזה כולם לומדים משניות, לעילוי נשמת תלמידי רבי עקיבא. נו, גמרנו. חודש, למעלה מחודש, לא מקימים בתים, לא מסתפרים, לא שומעים מוזיקה, יש לנו היתר של משהו ווקלי, משהו חדש, שאנשים אומרים הדור הזה כולם עצבנים, חייבים משהו ווקלי, אני לא יודע מה זה הדברים האלה, אבל בכל אופן יש כזה מין היתר, ווקלי, ווקלי, אני לא יודע מאיפה הביאו את זה, בכל אופן. אז זהו, מה קרה? תלמידי רבי עקיבא מתו. מתו, תגיד קדיש דה רבנן, מה כולם צריכים? חתונות אין, הכל מושבת, אין שום חתונות, שום דבר, אין לך, הכל נדחה לאחרי זה, ומיד אחרי זה יש לך בעזרת השם, רק חודש וחצי, ואחרי זה מתחיל עוד פעם, 3 השבועות על חורבן בית המקדש, מתו,
תגיד עליהם קדיש, מה אתה משבית את כל המערכת של השמחה בעם ישראל, בהקמת בתים, בחתונות, הכל מושבת בגלל פטירת אנשים, כשאנחנו לא מתאבלים על פטירת אנשים כל כך הרבה זמן. טוב, כדי להסביר את יסודם של דברים, הייתי ברשותכם רוצה לעמוד על דברי חז"ל קדושים, אבל להקדים להם הקדמה מדברי רבי חיים אלפנדרי בספרו אשדת על התורה. אומר רבי חיים אלפנדרי, למעשה הוא אומר, אחד שמבזה תלמיד חכם, אומרים חז"ל, אין רפואה למכתו. מה זאת אומרת אין רפואה? אומר רבי אלפנדרי, למעשה פגיעה בתלמיד חכם היה צריך להיות עונש מוות בבית דין וסקול אותו באבנים. כמו שאומר צרור המור, הקדוש ברוך הוא אמר לקחת את המקלל ולסקול אותו באבנים. למה? כי הוא פגע במשה רבינו. אבל הוא אומר, חז"ל אומרים לנו שהמבזה תלמיד חכם אין רפואה למכתו, כי סקילה לבד לא מספיק. למה? אומר הספר אש דת, אתה יודע למה? כמו שנאמר, באדם שזמם להרוג מישהו, זמם להרוג ולא הרג, תפסו אותו, הם העידו שהבן אדם הזה ביום פלון שבת לא נחילל שבת, יתרו בו, אחרי זה באו עדים, אמרו מה איזה שבת? אמור, ראיתם אותו באמור? כן ראינו, אמור, הייתם איתנו במלון שמה, מה אתם מספרים סיפורים? איפה ראיתם? מה אתם מספרים סיפורים? לא הייתם שמה, באים שעדים ואומרים אלה, זה שקר. מה עושים איתם? הורגים אותם. ועשיתם לו כאשר זו ממלסה של אוכי. מה קורה אם העדים הגיעו חצי שנה אחרי שכבר הוציאו אותם להורג? הוציאו אותם להורג והם שמעו את העדות. מה אתם הייתם שמה? איתנו הייתם. אבל מה לעשות הם כבר זיכרונם לברכה? תעלו אותם כבר על העץ, מה עושים? שום דבר לא. ועשיתם לו כאשר זומם לעשו יש לאוכיב, כאשר זומם ולא כאשר עושו. אם הרגו אותו, אין מה לעשות. רבי שמעון בן שטח עם הבן שלו, גמרא בסנהדרין. זהו, אין מה לעשות, תלו אותו. שואל הרב אלפנדרי, למה שלא ירגו אותו? בישלמה. אם כשרצו לעשות, תולים אותו, כשעשו, על אחת כמה וכמה. אומר רב אלפנדרי, לא. אם הוא עשה, אז מגיע לו עונש, אם הוא לא עשה, מגיע לו עונש, כי הוא רצה לעשות. אבל אם הוא עשה, אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא מספיק. אם אני אתן לו עונש של סקילה, איתו אני צריך לסגור חשבון למעלה. למה? כי אם אני נותן לו את העונש פה, אז הוא גמר את העונש. תדע לך, אחד שעשה עדות שקר, והרג מישהו, לא מספיק להרוג אותו. בוא אני צריך טיפול מסוג אחר. איפה? למעלה, לאחר 120 שנה. אומר הרב אלפנדרי, אדם שמבז את תלמיד חוכם, היה צריך להרוג אותו בסקילה. בסקילה! אז למה לא הורגים אותו? הוא אומר, סקילה זה לא מספיק כפרה. סקילה לא מספיק כפרה, מחכה לו שם המשך גדול. לכן לא גומרים את זה פה. החשבון שלך הרי הרבה יותר קשה, כי הוא רק למעלה. רבותיי, אני רוצה ללמוד כמה גמרות. מאוד מפחידות. מאוד מפחידות. אבל מתחזק מזה, והיה זה שכרנו. אני מביא גמרא במסכת תענית דפתת. מספר את הגמרא בתענית כפתת, מביאה הגמרא פסוק שמופיע בנביא זכריה. הפסוק אומר, ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. הגמרא דנה שם שהפסוק הזה עוסק בפטירתם של משה, אהרון ומרים. ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. שואלת הגמרא, איך זה יכול להיות? הרי משה רבינו נפטר בזין אדר. אהרון נפטר באב, ראש חודש אב. מתי לפניו? הוא נפטר רק 8 חודשים אחרי נפטר משה רבינו. מרים נפטרה ביוד בניסן. אז הפטירה שלהם הייתה לא בירח אחד, זה בשנה אחת. זה ביוד בניסן, זה באותו שנה בראש חודש אב, ומשה רבינו שנה הבאה בזין באדר. אז איך אתה אומר ואכחיד את שלושת הרועים בירח אחד? אומרת הגמרא תענית, שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, על ידי שלושה פרנסים טובים. מי הם שלושת הפרנסים הטובים? משה, אהרון ומרים. ושלוש מתנות טובות נתן על ידיהם, המן בזכותו של משה, העננים בזכותו של אהרון, והבאר בזכותה של מרים.
מתה מרים, הסתלק הבאר, וחזר הבאר בזכותו של משה ואהרון. מת אהרון, נסתלקו העננים, וחזרו העננים בזכותו של משה רבינו. הסתלק משה רבינו מן העולם בזין אב, בזין אדר, הסתלקו גם העננים וגם הבאר וגם המן, הכל ביחד. זהו שנאמר, והכחיד את שלושת הרועים בירח אחד, היה נדמה לעם ישראל ככולם מתו. כי שנפטרה מרים, חזר הבאר, שנפטר אהרון, חזרו העננים, שנפטר משה, לקחו את הכל, אז זה היה נראה והכחיד את הרועים בירח אחד. מספר את הגמרא שרוב נפטר, רוב הסתלק לבית עולמו. התלמידים שלו התפזרו בין אנשים אחרים, בין רבנים אחרים. שלושה מהתלמידים, אומרת הגמרא, מביאה את השמות שלהם, רב הונא בר מנוח, רב שמואל בר אידי ורב חייא. שלושה תלמידים עברו ללמוד אצל רב פופה. אחרי שרוב נפטר, הלכו לישיבה של רב פופה. עתו לקמי דה רב פופה, באו לישיבה של רב פפה, כל אימא דבי אומר להו שמייסה ולא הבו מסתברה להו, אבו מרמזי ההדדי. למדו שלושה, נכנסו לרם אחד, כל פעם שרב פופה הסביר משהו, וזה לא היה נראה להם, כי אצל הרבה שלהם הם שמעו ביור אחר, כי ההסבר של רב פופה לא מצא חן ביניהם, היו מרמזים אחד לשני, עושים אחד לשני עם העיים, עושים אחד לשני עם הכובע, עושים איזה פעולה, לא, לא. היו עושים ביניהם רמזים, איפה הוא ואיפה רובה. איזה הסברים שמענו, אתה מבין, מגיד שיעור חדש, איפה הוא ואיפה הרבה הקודם. אומרת הגמרא, חלש די תדר רב פופה. רב פופה קיבל חלישות הדעת. מה חלישות הדעת? יושבים שלושה תלמידים של רובה בשיעור, קורצים אחד לשני. איפה הרבה הגדול, איפה רובה? יקרו בחלמה, הראו לרב פופה בחלום, והכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. הראו לו בחלום שהולכים לקחת את שלושת התלמידים האלה בבת אחת. הראו לו ששלושת התלמידים שבאו מהישיבה של רובה הולכים להסתלק. אומרת הגמרא למוחר, למוחרת, כי אבו מפטירי מיני, באו התלמידים להגיד לו שלום, הם הולכים הביתה כדרכם בקודש, אומר להו, לזלו רבונון בשלמה, תלכו החכמים הביתה בשלום. כאן יש מחלוקת בין המפרשים. האם הוא אמר לכו הביתה בשלום? הוא עולה שלום. מי נפקא מינה? אומרת הגמרא במסכת ברכות בעמוד האחרון, בדף סמך דלת. אומרת הגמרא, נפטר מחברו, אל יאמר לו לך בשלום, אלא תאמר לו לך לשלום. שהרי מוישה רבינו אמר ליתרו לך לשלום, וברוך השם עליו הצליח. ודוד המלך אמר לאבשלום לך בשלום, ומצא את עצמו תלוי על העץ. אז אל תגיד לו בשלום, רק הנפטר מן המת יאמר לו לך בשלום, ותנוח בשלום על משכבך ונאמר אמן. אז זהו מה שאומרים לו, בשלום, לא לשלום. כאן יש מחלוקת במפרשים, אם הוא אמר ללזלו רבונון בשלמה או ללזלו רבונון לשלמה. מה נפקא מינה? אם אמר בשלמה, זיכרונם לברכה, אם אמר לי שלמה, הם יחיו חיים ארוכים. לכן אומרים חלק מהמפרשים, כמו העץ יוסף, כמו סדר הדורות, שהוא אמר להם לכו בשלמה ושלושתם מתו. יש אומרים אמר לכו לי שלמה והם נשארו בחיים. אבל דבר אחד רואים מכאן, שבכל מצב הראו לו מן השמיים שמה? ששלושת התלמידים האלה שקרצו בשיעור, קרצו בשיעור, ורפופה ראה שהם קורצים אחד לשני, מהשמיים נתנו את הפסוק והכחיד את שלושת הרועים בירח אחד. השאלה אם רפופה הציל אותם או שרפופה הסכים למה שאמרו בשמיים. אבל מהשמיים פסקו שאחד קורץ לשני, והמגיצ'י הוא רואה את זה וכל השדייטי, מהשמיים נפסק עליו גזר דין מוות. רבותיי, בואו נראה עוד שתי גמרות. ישנה גמרה אחת במסכת מעילה דף י' ז', מספר את הגמרה שהייתה גזרה נוראה על עם ישראל. מה הייתה הגזרה? שלא ישמרו שבת ושלא ימולו את בניהם ושלא יאפשרו לנשות ישראל להיטהר.
שלוש גזרות. הוציאו את הגזרה ברומא והתחילו לעקוף אותה בארץ ישראל. היה שם יהודי אחד בשם ראובן בן איסטרובלי, זה השם שלו. הסתפר קומי, אומרת הגמרא, הלך הסתפר כמו רומאי, אני לא יודע מה זה, אבל היום אנחנו יודעים שיש כל מיני תספורות כאלה, שמשני הצדדים ריק, באמצע קרבולת, כולם דומים לברכה הראשונה של הנותן לשכבי בינה, להבחין בין יום ובין לילה, כולם כמו תרנגולות נראים. איסטרובלי זה השם שלו. ראובן, איסטרובלי. כמו עץ, כן, אחד קוראים לו ארנון, אחד קוראים לו ארז, אחד קוראים לו איסטרובלי. הולך? יופי. אז כך קראו לו. בקיצור, הלך ראובן איסטרובלי הזה, בן איסטרובלי, הלך וסיפר את עצמו קומי, אומרת הגמרא, עשה לעצמו טיפורת, וברוך השם, היה מסופר יפה. הוא בא והתערבב בין ראשי השלטון ברומא, ואמר, תגידו, אתם נורמלים? איזה גזרות גזרתם לילדים? הגזרות האלה רק נותנים להם עוצמות. זה גזרות שרוצים להחליש את האויב? אם רוצים להחליש את האויב, לא מחוקקים כאלה חוקים. אמרו לו, למה? אמר להם, תגידו, אחד שרב עם מישהו, האויב רוצה שהשני יהיה צד עשיר? הוא רוצה שיהיה עני, שלא יהיה לו מה לאכול. ואתם אומרים להם לעבוד בשבת. אם יעבדו בשבת, נותנים 200% משכורת. יהיה 200% משכורת, יהיו מיליונרים. אל תיתנו להם לעבוד בשבת. אמרו, וואלה, אתה צודק. אמרו, תגידו, אתם רוצים שהאויבים שלכם יהיו חזקים או חלשים? אמרו, חלשים. אומר, אז למה אתם לא נותנים להם למול? ימולו, יהיו חלשים. אתה צודק. בבקשה לבטל הגזרה. אתם רוצים שיתרבו או אתם רוצים שיתמעטו? אמרו, שיתמעטו, אז מה אתם נותנים להם? אתם לא נותנים להם לטבול עד הרבה, כשהיא נדע שלא יהיו ביחד, ככה לא יתרבו. אתה צודק. ביטלו את הגזרות. אומרת הגמרא, אחרי כמה זמן, בא להם מישהו, אמר להם, רבותיי, ההוא עם הקרבולת היה יהודי, עבד עליכם, שם קרבולת, אבל הוא יהודי, צחק עליכם, ככה, החזירו את כל הגזרות בחזרה. נו, עכשיו צריכים לארגן משלחת לרומא. יוצאת משלחת לרומא, מי בראש המשלחת? רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי בראש המשלחת. ביקשו לצרף למשלחת הזאת, רבי לוסור ברבי יוסי. אני לא יודע למה, אולי רבי לוסור ברבי יוסי היה מדברנסה דאומסה, אולי הוא היה דברן טוב, לא יודע למה. ביקשו לצרף אותו למשלחת. שולחים את רבי שמעון בר יוחאי, מלומד בניסים, הוא יודע להיכנס לתוך מערה ולשעות שם עד הגרון, הוא יודע לטפל ביודו בן גיירים כשצריך, הוא יודע את העבודה. ישלחו אותו לרומא, יעשה שם טיפול כמו שצריך. אבל ביקשו לעשות משלחת. התעקשו לקחת איתם את רבי לוזור ברבי יויסי. באו אליו, אמרו לו את זה, הוא הלך לאבא שלו, אמר לו, אבא, רוצים לצרף אותי למשלחת של רבי שמעון בר יוחאי לרומא, נוסעים באונייה? אמר לו, לא יקום ולא יהיה, אתה לא נוסע איתו. מה קרה? הוא היה פשוט מאוד, הוא אומר, אני מכיר אותך לייזרקה, אני יודע שהפה שלך מושחז, אתה אין לך ברקסים. אתה תגיד משהו, איזה משפט בפני התנאים, משהו לא טוב, ואתה זיכרונו לברכה. אני לא רוצה לשלוח אותך. למה? מי ששולח אותך מוסר את בנו להריגה. אני שולח אותך, אתה הולך למות. וואו. רצו לרבי שמעון בר יוחאי, אמרו, רבי יוסי מפחד לשלוח. אומר, הבן שלו יכול פתאום לדבר, הוא לא... אמר, תגידו לו, רבי שמעון בר יוחאי, עליי, עליי, לקחתי אותו שלם, החזרתי אותו שלם. עליי אין מה לדאוג. יופי. יוצאים לדרך, מפליגים בספינה, אני לא יודע בדיוק איפה נשאלה השאלה, ככל הנראה בספינה. באו לפני המשלחת של התנאים, ושאלו אותם שאלה. מה השאלה? מניין לדם השרץ שהוא טמא? מאיפה יודעים שדם של שרץ מטמא? אומרת הגמרא ולא הבו בידיו, לא ידעו לענות תשובה. לא ידעו. רבי שמעון בר יוחאי לא ידע תשובה. היה שם רב לוזור ברב יוסף. הוא יקם את הפה שלו, אומרת הגמרא. יקם. הוא לא רצה להגיד ישיר עם הפה. הוא ככה אמר איזה חצי משפט. וזה לכם הטמא. אבל הוא לא אמר את זה ישיר. אמר את זה ככה מאחורי האוזן. מי שישמע, ישמע. נזכרתי. וזה... מי שלא ישמע עוד יותר טוב. שמע איזה רבי שמעון בר יוחאי,
וזה לכם מטמא, נכון מאוד, נכון מאוד. מהקים הספוסכו, מהפה העקום שלך, רואים כמה אתה תלמיד חכם. אשריך, אבל אתה לאבא שלך לא חוזר. רבי שמעון בר יוחאי. על הספינה, על הספינה, על המקום, איזה מחלה הוא קיבל? אסכרה. אסכרה על המקום. הייתי בטוח יקבל מחלת ים. אסכרה קיבל. איפה באסכרה? בגרון. רבותיי, הוא השמיע משפט בפני רבי שמעון בר יוחאי, כביכול פגע בכבודו, מה הוא קיבל? אסכרה. מי? לא היה רבו. אבל גדול הדור. גדול הדור זה לא משנה אם הוא רבו. גדול הדור. אומר אתה, אומר שם רבינו גרשום. הוא נפל עם האסכרה, שכב על הסיפון בחוץ. אין אוויר. הולך למות. עבר שם ספן אחד. ספן, אלה שמנפטים את הספינה, יש כל מיני ספנים, קברניט, סגן שלו, רב חובל, תת חובל. נמצאים כל אלה. עבר שמה, הוא לא ראה שהוא שוכב על הרצפה, הלך עליו ובלי כוונה דרך לו על הגרון. דרך על הגרון. ככה נתן. האסכרה שישב לו בגרון, אז חק! אף החוצה כל האסכרה. אף החוצה. אף החוצה האסכרה, לאיפה הלך? אומר אחידו בפתח עיניים, את המוטרה הזה של האסכרה לקח הספן בתוך הפנים שלו. הוא קיבל את זה. קיבל את זה, עכשיו הוא עם האסכרה. הוא לא נושם. בראבו. שואל הפתח עיניים, מה זה? אומר הפתח עיניים, אין דבר כזה שמישהו מקבל מחלה וזה יוצא לבד. מחלה יש כתוב בפסוק, ואתן אדם תחתיך. אתה יכול לקחת את הדבר הזה, להעביר אותו למישהו אחר. מה אנחנו עושים בכפרות? זה כפרתי, זה תמורתי, זה התרנגול ילך ואנחנו ניכנס. למה? למה שזה ילך ככה? כי אם חס וחלילה נגזר, אומר הזוהר, ואתן אדם תחתיך, צריך לקחת את זה. יש המון סיפורים על זה בזוהר. אז צלחו נחש, כל מיני דברים. הלכו להקיש איזה יהודי, אמר לו, לך לשם, יש גוי, הוא הקיש אותו. הרבה סיפורים יש על זה. אומר אחידו בפתח עיניי, הגוי הספן הזה שדרך עליו, נתן טק וקיבל את האסכרה, בלה אותו בפנים. למה יעשה? הוא הלך למות, קיבל אסכרה. אבל רבי שמעון בר יוחאי התחייב לאבא שלו, אני לוקח אותו ומחזיר אותו שלם, אז הוא חזר שלם. אבל למה יעשה? על מילה אחת, מה הוא עשה? הקימת פיו. עשה ככה, אמר, וזה לכם אתה מרק אותי, חצי מילה מהפה, הוא כבר זיכרונו לברכה. כמעט מת, כמעט מת. רבותיי, עוד מרה אחת. מה רבנו? אם היה רושם? בלושנורי, אומר החופץ חיים, יש הבדל אם אתה אומר או רושם, יש משהו, אני לא יודע להגיד לך, אומר הלוכה בפני רבוי זה גם אם אתה, אולי ברושם זה יותר כאן, אולי. הוא לא אמר לך משהו בפני רבוי, הוא רק אמר איזה משהו, בוא תגיד זה פנחס אמר לפני משה רבינו. נכון, לכן הוא אמר, פנחס לא אמר, הוא אמר לו אתה אמרת, אתה לימדת אותנו, הוא רק הזכיר לו מה הוא אמר, כאן הוא אמר מעצמו. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. רבותיי, גמרא נוספת. גמרא נוספת, גמרא ברכות, דף י"ח עמוד ב'. אומרת הגמרא, אבא של שמואל נפטר. לאבא של שמואל קוראים אבא בר אבא. זה השם שלו. אבא בר אבא. לא תמצאו בשום מקום את השם שלו. כל הש"ס מדבר על אבוה דשמואל. אבו עדי שמואל אמר, איפה, למה השם שלו לא מופיע? ראיתי בבן יהוידע, תסתכלו בשם רבי גאון, סיפור, אני אומר לכם, פלא מופלא. מספר הבן יהוידע, שאבו עדי שמואל הזה, היה איש מסחר, נסע למסחר מחוץ לעיר, והגיע, לא יודע, לאיזו מדינה אחרת, במוקרים פלויני, הגיע לשם, הגיע אליו אישה אחת, שיודעת שפת העופות, יודעת שפת העופות, יש עופות, היו כמה מומחים, הגמרא מביאה גם כן כמה מומחים שידעו לומר, להבין זכות משלמה המלך, היו כמה שידעו את שפת העופות. היא הייתה קורה בקפה, בקקאו, בפריגורט, היא ידעה כל הדברים האלה. היא באה אליו ואומרת לו, שמעתי מהציפורים, שהלילה ממך עתיד לצאת אדם
שהוא בקיא בכל חוכמות העולם, כל חוכמות העולם, מערכות שמיים, מערכות ארץ, שבילי נהר דוי כשבילי דרקיע, שמעתי שיהיה מומחה בתורת הרפואה, אין דבר שהוא לא יודע. כך שמעתי שהציפורים, יש לי בקשה, אני אתן לך תף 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 אלפים כסף, תתייחד איתי כדי שזה ייוולד ממני. כך מבקשת אותו קורת בקפה ואוכל לציפורים, כך היא בקשת ממנו. בקיצור, שמע את זה, אומר הבן יהוידע בשם רבי גואל, שמע את זה, אמר שם שאיתו עושים קפיצת הדרך. מי השתמש בשם הזה? אליעזר עבד אברהם. אומרים שם, השם הזה מופיע. מופיע, כנראה צריך לדעת איך עושים אותו. כי פעם שנתקע רכב ניסיתי להגיד, הרכב לא זז. נשאר, כנראה צריך לדעת איך להוציא את זה. בקיצור, יש שם שאומרים אותו. אמר שם, ועם השם הזה קפץ חזרה הביתה. קפץ חזרה הביתה. הגיע הביתה, התייחד עם רעייתו, ועם אותו שם חזר בחזרה לאותו מקום. למה? הוא אומר, אם הוא היה מדבר איתה, הוא היה צריך להגיד עוד שם. אז בפעם הראשונה היה מותר לו להשתמש עם השם הזה לצורך מצווה, אבל לצורך ביזנס אסור להשתמש עם השם. אז מה עשה? לא דיבר אף מילה, כדי השם רק עצר למה שנקרא לכמה דקות, וחזר בחזרה עם אותו שם. מספר הבן יהוידע בשם רבי גואל, שכעבור כמה חודשים ידבר, יתברר שאשתו של אבא בר אבא מעוברת. איך היא מעוברת? הוא נסע לביזנס, איך היא מעוברת? בקיצור, חשדו בה שהיא זינתה. עד שהוא יחזור, הלקו אותה במלכות, נתנו לה מלכות בבזדין. אמר שמואל, אני זוכר אותה מלכות, אני זוכר שדפקו לי את הראש עם המלכות. שמואל היה בתוך הבטן של אמא שלו. הוא זוכר את המלכות שאמא שלו קיבלה. כך מופיע שם ברבי גואל. רבותיי, אבא שלו חזר, ובאו בסדין, אמרו לו, הלו, אשתך זינתה. הנה, תראה, יש ילד, לא היית פה. רבותיי, הייתי פה, לא ביקרתי בית כנסת, הייתי פה, היא מעוברת ממני, והכל בסדר גמור. תעזבו אותה לחיים ותמור שלום. נו, עכשיו, לך תוכיח. כל הבדים הכניסו לה מכות, דרכו אותה, אמרו עליה, כל דבר עושו. אמרו על הילד הזה שמה הוא? ממזר. אמרו, עכשיו נתקן את זה. כולם ביטלו, כבר לא קוראים לו אבא בר אבא. איך קוראים לו? אבוה דשמואל. קיבל שם חדש, אבא של שמואל, אבא של שמואל, אבא של שמואל, ככה 50 שנה כולם התרגלו, יצא מתורת ממזר. כולם קראו לו אבוה דשמואל. טוב, מספר את הגמרא. אבוה דשמואל מת, אבא בר אבא קוראים לו. מת, הוא היה אבי היתומים. כל האוצרות של היתומים שהיו צריכים אפוטרופוס הפקידו אצלו, שמו אצלו. הוא נפטר, בבוקר הוא באו, ראו לא נושם. אין צוואה, איפה כסף של יתומים, כמה כסף, איך כסף, שום דבר. נגמר השבעה, באים היתומים לו, שמואל, אבא שלך קיבל מיליון דולר מירושה שאבא שלנו השאיר, תביא לנו בבקשה 2,000 דולר, צריך טיפולי שיניים. הוא אומר, תנו לי כמה ימים, אני אחפש בדירה של אבא, לא יודע שום דבר, לא אמר לנו כלום. הפך המטבח, הזיז הבלטות, הזיז ימינה, שמאלה, לא מוצא לו כסף, לא פתקים, הוא לא יודע משום דבר. תביא הכסף! איפה הכסף? באים היתומים, עושים לו הפגנה. אין כסף, הוא אומר, לא מוצא. אתה לוקח את הכסף, תביא... קיצור, ראה שזה לא עסק. הלך לחצר מוות. חצר מוות, זה אנחנו מבינים, זה בית קברות. אבל זה לא בדיוק בית קברות, כי לשמואל היה אסור להיכנס לבית קברות, כי הוא היה כהן. אז אסור לו להיכנס לבית קברות. מה זה חצר מוות? אומר הפרשים, זה מקום כינוס הנשמות. איפה זה אני לא יודע. אין לי מושג איפה זה, אבל יש מקום שכנראה הם מתכנסים נשמות כאן בסביבה, כאן בעולם הזה, והם הלך לשם. מה הוא רואה? הוא רואה מלאכים ומלא נשמות יש שם. הלו, הלו, אומר מלאך. אני, אתה יכול לקרוא לאבא שלי? איך קוראים לאבא שלך? אבוה דשמואל. אבוה דשמואל, יש לנו פה 16,000 פה. אבוה דשמואל. איך קוראים לו? קוראים לו אבא. אבא, גם אבא יש לנו פה 26,000. איזה אבא? הוא אבא בר אבא אבוה דשמואל.
או, כבר נתת מישהו, נכניס במחשב, אבא, יופי, יצא, בינתיים, אומרת הגמרא, הוא מחכה שם בחצר הנשמות הזה, בחצר מוות, את מי הוא רואה? לוי, חברוסה שלו למאן דאמר אחד, רבי שלו למאן דאמר שני, לוי, לוי הוא שואל אותו, מה אתה עושה פה? למה אתה לא נמצא במטיפתא דרקיא? את אבא שלי שלחו לקרוא מטיפתא דרקיא, אתה פה בחצר מוות? ולא רק שהוא בחצר מוות, כל המתים יושבים בנשמות בעיגול, הוא מחוץ לעיגול בכלל. אמר לו, לוי, מה קורה לך? אמר לו, תראה מה קורה לי? אתה זוכר את הלוויה של רבי יהודה הנשיא? אמר לו, כן. אתה זוכר מה היה אחרי הלוויה, פתחו את הצוואה? אומר לו, כן. את מי מינו להיות ראש ישיבה, אתה זוכר? אמר לו, כן, מינו את רבי חנינה להיות ראש ישיבה במקום רבי. הוא כתב בצוואה, חנינה יהיה ראש ישיבה. מי נהיה ראש ישיבה באמת? אומר לו שמואל, ראש הישיבה נהיה רבי אפס. אומר לו למה? כי בא רב חנינה ואמר, אני לא מוכן להיות ראש ישיבה. למה לא מוכן להיות ראש ישיבה? כי רבי אפס גדול ממני. אם רבי אפס גדול ממני, אני לא רוצה שהוא ייפגע. אמר, קודם יהיה רבי אפס, ואחרי זה אני אהיה. התחיל רבי אפס לחיים כראש ישיבה, מסר שיעורים, ורב חנינה לא נכנס לשיעורים שלו. למה? מאמרו לו להיות ראש ישיבה, הוא לא נהיה ראש ישיבה, אז זה לא מתאים שהוא ייכנס לשם, אחרי שרבי ציווה שהוא יהיה ראש ישיבה, הוא ויתר, אבל ייכנס לשיעור, הוא לא נכנס. יום אחד מגיע לוי לישיבה, ורואה ישיבה רבי אפס מוסר שיעור, ורואה את רבי חנינה, ראש ישיבה שרבי ציווה שיהיה ראש ישיבה, יושב בחדר שיעורים ולומד. ניגש לוי אליו, התחיל לדבר איתו בלימוד, שלא יהיה לבד. ישב ופלפל איתו בתורה עד שנגמר השיעור. אומרת הגמור במסכת טובות דף קוף ג' רבי אפס ראה את זה וחלש דייסי. הוא קיבל חלישות הדעת. למה רבי לא נכנס? למה לא נכנס לוי לשיעור שלו? למה הוא לא נכנס לשיעור? מה, הוא הלך לשחק במשחקים? הוא ישב שם כדי לא לשבת שרב חנינה, הראש ישיבה שוויתר, יישב לבד, אז הוא ישב לידו. חבאתי לעולם האמת, דנו אותי, גמרתי כבר את כל הדיון, מכל האגפים, יצאתי בשלום. אמרו לי, כל אותם שנים שלא נכנסת לשיעור של רבי אפס, לא תיכנס למטיפתא דרקיא. כל אותם שנים אתה תשב בחוץ, לא תיכנס למטיפתא דרקיא. רבותיי, הגיע אבא של שמואל, הביאו אותו ממטיפתא דרקיא. שואל אותו שמואל, תגיד אבא, איפה שמת הכסף? הוצאנו כבר הווילונות, עקרנו התמונות, הוצאנו הכל, איפה הכסף? אומר לו, ברחיים, יש שם של הקמח, תרימו את האבנים, שני האבנים, מלמטה, מלא כסף, חלק העליון שלנו, מהאמצע של היתומים, נתן פירוט, יופי, בראבו. פתאום הוא רואה את אבא שלו, פורץ בבכי, ואחרי זה צוחק. הוא אומר לו שמואל, אבא, למה אתה בוכה? למה אתה בוכה? אמר לו, אני בוכה כי עכשיו קיבלתי מידע שאוטוטוט אתה הולך לבוא למעלה. אוטוטוט אתה מסתלק מן העולם, על זה אני בוכה. אבא, למה אתה צוחק? אין לך מושג כמה אתה מוערך בשמיים. אין לך מושג כמה מעריכים אותך. רבותיי, שומע שמואל את זה. כמה מוערך בשמיים. הוא אומר לאבא שלו, אבא, אם אני מוערך בשמיים, תעשה לי טובה. לך לפמליה של מעלה, תגיד להם שאני מבקש שיכניסו את לוי למטיפתא דרקיא. זה הבקשה שלו. אותי, אדם אחר מה היה אומר? אני מוערך, תדבר איתו, ייתן לי עוד 10 שנים. מה הלחץ? מה דחוף? אומר, אני לא בעסק. מתי שהם רוצים לקחת שיקחו? יש לי בקשה אחת. חבר שלי, מחוץ למטיפתא דרקיא, תכניס אותו, זה הבקשה. רבותיי, הוא לא פגע. מה עשה לוי? הוא פגע. הוא ישב ביחד עם רב חנינה, כדי שהוא לא יהיה לבד, הראש ישיבה שמינו אותו כדי שלא יהיה לבד. אבל למעשה רבי אפס נפגע, למעשה רבי אפס היה לו חלישות הדעת. חלישות הדעת שלו, אתה לא תיכנס למטיפתא דרקיא. רבותיי, הוא לא אמר כלום, וזה לכם התמה. הוא לא עשה קריצה עם העין, כמו התלמידים של רב פופה. הוא לא אמר כלום, ישב עם הראש ישיבה. אבל למה אם שהוא נפגע, אתה לא תיכנס למטיפתא דרקיא. רבותיי, ישנם עוד הרבה סיפורים. אני לא רוצה להאריך יתר על המידה.
עוד גמרא אחת ובזה נסיים את המקבץ לפני שנסגור את הקצרות. גמרא במסכת מנחות. מספרת הגמרא במסכת מנחות שהיה מחלוקת בבית המדרש על מה נסוב, על מה נסוב הדיון. הדיון נסוב לגבי מנחה וביקורים, אם מותר להביא את זה מהתבואה החדשה לפני העומר. מה קורה אם אדם מביא מנחה מהתבואה החדשה לפני העומר, ומה קורה אם אדם מביא מנחה מהתבואה החדשה לפני שתי הלחם. אומרת הגמרא, אם הוא הביא לפני שתי העומר פסול, אם הוא הביא לפני שתי הלחם, אומרת הגמרא, בדיעבד זה בסדר. נשאלה השאלה בבית המדרש, מה ההבדל בין קורבן העומר לבין קורבן שתי הלחם? רב פופה מסר את השיעור, שאלו את השאלה, אין תשובה. אין תשובה. ישב שם בין המשתתפים בשיעור תלמיד בשם רבי יהודה בן נחמיה. רבי יהודה בן נחמיה קם, רבי, יש לי תשובה. יש לו תשובה. אמר את התשובה, ובאמת רב טרפון אמר, זאת התשובה. בן פורת יוסף. צו ופונוב של רבי יהודה בן נחמיה. אתם יודעים מה זה צו ופונוב? מחייך מאוזן לאוזן. מחייך. רבותיי, למה שלא יחייך? למה שלא יחייך? תארו לעצמכם שאתם נמצאים לפני מרן שר התורה, אביר העירה, מרן הגאון, רבי חיים קניבסקי. כל רז לא אניס לי, אין מקום בתורה, תשאל אותו, הוא לא יודע. בא מישהו שואל אותו שאלה, כבוד הרב, מה זה? אומר, לא יודע. לא יודע, שאלה פצצה, לא יודע. עומד שם בחור בן 15, מישהי וקטנה, אומר, רגע, אולי זה רשי באוירי אסט, אומר, כל הכבוד. כל הכבוד, באמת, מרשי באוירי אסט. בראבו. חוזר הביתה, לא מחייך מאוזן לאוזן, מפה לפה, אומר, הייתי אצל שר התורה, לא ידע, ואני משיבה קטנה, כולו יודע רק הקוינס ואוליאס. ורב מומחה בינלאומי, לא יחייך מאוזן לאוזן, בטח יחייך. רבי טרפון לא אמר לו אף מילה, לא אמר לו מילה. בא אליו רבי עקיבא, רבי עקיבא, ואמר לו, נחמיה, יהודה בן נחמיה, צבו פונחו שישבת את הזוקן, המבסוט, תראה, זה יופי של חיוך, לא נמחק לך מהפנים מרוב מבסוט. מבסוט אתה. אומר לו רבי עקיבא, תמהני, ככה הוא אמר, זה היה לשון של חזל, תמהני הוא אומר, אם תאריך ימים. אני לא יודע. אני תמה, יכול להיות שתאריך, אני תמה אם תאריך ימים. אומר את הגמרא, היה שם רבי יהודה ברבי לאי. רבי יהודה ברבי לאי היה, אומר, השיעור הזה היה בראש חודש ניסן, בפרויס הפסח, שבועיים לפני פסח. היה שיעור. אמר רבי יהודה ברבי לאי, יצאתי לחופשת הפסח, וחזרתי בחזרה לחג השבועות. הגעתי לחג השבועות לישיבה, שאלתי, יהודה בן נחמיה איפה הוא? אמרו לי כולם, נפטר והלך לו, הוא כבר זיכרונו לברכה. רבותיי, רבי עקיבא פסק, יש פסק של רבי עקיבא. מה הפסק של רבי עקיבא? אם צב ופונוב, אם צב ופונוב שישבת את הזוקן, תמהני עם תאריך ימים. מה הפסק הזה? למה? מה הפסק הזה? מה, הוא פגע? נשאלה שאלה, הוא אמר תשובה. יכול להיות שהרבי היה דוחה את התשובה. אמר לו, שמע, ראיתי, כך מבאר רב חיים קניבסקי, מרן שר התורה, ראיתי שאתה מתכבד בקלון רבותיך, ראיתי שאתה מתכבד בקלון חברך. המידה הזאת של להיות מבסוט שהשבת את הזוקן, זה נקרא מתכבד בקלון רבך. רבותיי, אם אלה הדברים, למדנו כאן דבר נורא. תלמידי רבי עקיבא מתו, למה? מפני שלא נהגו כבוד זה בזה. רבותיי, שאלנו, ממתי על חוסר נהיגת כבוד מקבלים עונש מוות? אני רוצה לומר תשובה, ואני מקווה שהתשובה נכונה. מה? לא שמעתי. היה זמר?
איפה הבאת את זה? כן. איזה שיר הוא כתב? מה הוא כתב? איזה שיר? איזה שיר? ארץ הקדושה. טוב, אז הוא כתב שיר. לא, מה, מה זה נוגע אלינו? מה הוא כתב שיר? אוקיי. דיברתי עליו גם בשבוע שעבר. מעשה בחסיד אחד. בכל אופן, רבותיי, בואו ננסה להסביר את הדברים. אמר רבי עקיבא, מדרש סוף פרשת שמות, אמר רבי עקיבא, נמשלו כנסת ישראל לעוף. מה העוף הזה אינו יכול לעוף בלי כנפיים? אף כנסת ישראל אינם יכולים בלי זקנים. זקני ישראל נמשלו לכנפיים. אם אתה קוצץ את הכנפיים של העוף, הוא לא יכול לעוף. ככה עם ישראל לא יכול בלי זקנים. הזקנים זה הכנפיים של עם ישראל. זה אמר רבי עקיבא. רבותיי, אני רוצה לומר פשט נפלא שראיתי בספר שנקרא אפיקי מים. אם הדברים אמת, זה פשט נפלא ביותר. בכל המושג הזה אני רק רוצה קצת להרחיב. תלמידי רבי עקיבא מתו משום שלא נהגו כבוד זה בזה. אמרנו, רבי עקיבא פסק, תמהני עם תאריך ימים כי השבת את הזקן. הוא כבר אמר, פגיעה בכובד של רב, העונש שלו הוא מוות. כך פסק רבי עקיבא. זה פסק שלו. רבי טרפון לא פסק ככה. רבי עקיבא פסק ככה. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד פשוטה. שאלה משה למרום, מצאו להקדוש ברוך הוא שהוא יושב וקושר כתרים לאותיות. עושה תגים, תגים. שעטנס גץ בדק חיה. שאל אותו משה, בשביל מה אתה עושה את זה? בשביל מה אתה צייר? אמר לו, עתיד לעמוד אדם אחד בעולמי ועקיבא בן יוסף שמו, שעתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ וכל תג ותג, תילי תילים של הלכות. אמר לו, ריבונו של עולם, זה הבן אדם, תראה לי אותו. משה אומר לו, חזור לאחוריך, נכנס למטיפתא של רבי עקיבא, לא מבין אף מילה. אף מילה. אף מילה! חול השדייטה של מוישה רבינו. תלמיד אחד שאל שאלה, ואמר לו רבי עקיבא, זה עתיד להיות בהלוכה למוישה מסיני. הלוכה למוישה מסיני. בסדר. נרגע מוישה רבינו. רבותיי, מה זה יושב וקושר כתרים לאותיות? מה זה כתרים לאותיות? מה זה המושג כתרים לאותיות? כתר של מלך, למה נמצא על הראש שלו? מה זה כתר? בשביל מה כתר על הראש? מה עושה כתר? כבוד. כתרים לאותיות זה כבוי דעתוירו. זה כתרים לאותיות. מאיפה אנחנו יודעים את זה? משנה מפורשת בסוף מסכת סויטה, המשנה האחרונה. מי שמת רבי עקיבא בוטל כבוי דעתוירו מישראל. שנפטר רבי עקיבא אין יותר כבוי דעתוירו. אומר רש"י, למה אין? לפי שלא היה כבוד התורה יותר גדול כמו אצל רבי עקיבא. שמה? שהסביר כל קוץ וקוץ וכל תג ותג. מה דורשים ממנו? אומר רש"י, זה מראה שאין לך נקודה בתורה. נקודה! אין בתורה נקודה לבטלה. הכל צריך. אין לך כבוד התורה יותר מזה. כתרים לאותיות. רבותיי, אומר רש"י, מי שמת רבי עקיבא בטל כבוד התורה, אין יותר מי שידרוש כתרים לאותיות. איפה כל הכתרים שהוא דרש? איפה כל הכתרים שהוא דרש? איפה זה? הוא דרש על קוצות כבוד התורה מי שמת רבי עקיבא. איפה זה? אתם יודעים איפה זה? זה נקבר ביחד עם 24,000 תלמידי רבי עקיבא. התלמידים האלה היו תלמידים שהיו מקבלו מרבי עקיבא דרשות על כל קוץ וקוץ וכל תג ותג, תילי תילים של הלכות. כל זה איפה נמצא? באדמה, ביחד איתם. אומר המהר"ל, אתה יודע למה הם מתו ב-32 יום? כי 32 זה גימטריה של כבוד. כבוד, מה זה גימטריה 32? 32 כי כל הדרשה שלהם הייתה על כבוד,
על מה עמלו תלמידי רבי עקיבא? על קוצים ותגים, כתרי טוירו, שזה קובויד. לא ייתכן, רבותיי, שתלמידי רבי עקיבא, שכל העבודה שלהם זה על קובויד הטוירו, על כל קוץ וקוץ וכל תג ותג, זו העבודה שלהם. כשמגיעים לבן אדם לחברו, לא נוהגים כבוד זה בזה. לא יכול להיות שאתה נוהג כבוד במה? אתה נוהג כבוד בתוירו? ולא נותן כבוד ללא עמדי התוירו. אז זה לא רבי שלי. אם זה לא רבי שלי, אולי אני לא חייב לו. אבל מה לעשות שהמשנה אומרת במסכת אבות? הלומד מחברו פרק אחד, או הלכה אחת, או פסוק אחד, או דיבור אחד, או אפילו אות אחת. רבותיי, אות אחת למדת מהחבר שלך, אומרת המשנה, צריך לנהוג בו כבוד. שנאמר, אומרת המשנה, אין כבוד אלא תוירו. שנאמר, כבוד חכמים ינחלו. רבותיי, כבוד, כבוד זה אותיות התורה. מי שמת רבי עקיבא, בטל כבוד התורה. למה? כי אין יותר דרשות על הקוצים. כי אין יותר דרשות על הכתרים. איפה זה נקבר עם 24,000? רבותיי, אנחנו לא מתאבלים על בני אדם. בני אדם מתו, יהי זכרם ברוך. על מה מתאבלים? על אותם כתרים לאותיות, אותם קוצים, אותם דרשות שרבי עקיבא עשה בכובד התוירו, ונקבר על דקה בחינה, ועל זה אנחנו מתאבלים. כי אם היה לנו עוד, כשהיה לנו דרשות על כתרים לאותיות, היה דף היומי לא נגמר בשבע שנים. דף היומי היה נגמר ב-70 שנה. אחת ל-70 שנה היה דף היומי. למה? תראו מה נהיה מכמה תנאים שבאו אחרי זה. עם 24,000 תלמידים לומדים דרשים וקוצים לאותיות, אתם יודעים איזה מסכתות היו? מסכת ל-50 מסכתות רק על פרשת בראשית. על כל הקוצים והתגים שיש שם. יש לנו מושג, הכל הלך לאבדון. על זה מתאבלים, על התורה מתאבלים. אם על בית המקדש מתאבלים, על תוירו שנבדל אחת כמה וכמה. אומרת המשנה, אין כבוד אלא תוירו. אומר שמה במקום, התפארת ישראל. רצה לומר שאין כבוד ראוי לו לאדם, אלא בשביל התוירו שלומד. זה כבוד שעשו לו בשביל עושר, או דבר אחר, אינו ראוי לו. דבר שעשו בשביל תורה, זה דבר שהוא כבוד אמיתי. ידוע הסיפור, אני חושב שמספרים את זה על שני האחים, רב זושה ו... רבי מיילך. שני האחים, רב זושה, נכון, קראו לאח שלו. זושה, היו רב זושה ורב מיילך, עם הסיפור זה עליהם, אני זוכר שקראתי איזה פעם. הם היו מסתובבים עוד בתור עניים מרודים, היו עוברים מקום למקום. כשהם היו עניים מרודים, אף אחד לא נתן להם חשיבות. הם היו באים לאיזה מקום, אז מי הזמין אותם לשבת? הסנדלר של העיירה, הנגר, אנשים ירם ושלמר, בבקשה תתארח אצלנו. באו בכבוד, עשו שבת גדולה. לימים הם נהיו אדמו"רים גדולים, שעמם יצא מסוף העולם ועד סופו. כבר לבשו איצטלה דרבונון, לבשו כבר בקידשה של אדמו"ר, עם פרחים, היה להם כאן סמט בשתי הצדדים, משהו פרחוני מזהב בשילוב כסף, משהו יפה. הם באו למקום, איך שבאו, כולם קיבלו אותם בכבוד גדול, האדמו"רים המפורסמים. בא ראש הכל ואומר, רבותיי, אתם בשבת אצלי, שבת אתם אצלי. באו הנגרים והסנדלרים שערכו אותם שנה שלמה, שנים קודם, אמרו, רבי סומר, הייתם אצלנו כשהייתם אצלנו, חייבים לבוא אצלנו, מה פתאום אצל ראש הכל? נו, ויכוח, זה משך מפה, זה משך מפה, עשו הצעת פשרה. ליל שבת יהיו אצל ראש הכל, ואחרי זה סעודה שנייה ושלישית יהיו אצל אלה שהתארחו כל השנים. שניהם מגיעים לסעודה, יושבים בסעודה, עושים קידוש, נוטים ידיים, הביאו בילקה יפה כזאת גדולה, פורסים ממנה פרוסה, אוכלים כזית, תופסים ניילון, מכניסים בכיס. חצי מהבילקה. שמים בכיס. מה זה? עכשיו הרי בטח. יש איזה כוונות נקרות, משהו עם לחם הפונים, כנראה חם כביום מלוקחוי. נו, חשב המערך, מי יודע. הגיע מנה דגים, שאלו, מה אתם רוצים? קציצה של דג.
אתם רוצים חריימה? טוב, בקיצור, מה שאתם רוצים זה לא משנה. שמו קציצה, תופס את הקציצה, שם בניילון בכיס השני. טוב, הוא מסתכל מהריח, אומר, שמע, הרבס של היום, מי יודע איזה כוונות? מגיע מרק, הם לא אוכלים, שניהם לא אוכלים, שני האחים שרים, שירים של שבת, אז כן יסידו עושה וכזו, יוין למוצא בו אמונה, הכל שרים. מגיע מנה עיקרית, שמים לכל אחד רבע עוף, רוצים בקר, לא רבע עוף מספיק, לוקחים ניילון בכיס הזה. מגיע קיגל, אין את הקיגל, מכניסים בכיס הזה, הכל מלא, נגמר האוכל, אבל הבית אומר, רבס הוא אומר, סלחו לי, אבל אני כבר ערכתי כמה רבס, מה זה ההנהגה? החדשה הזאת, תסבירו לי שאני יודע, אולי זה עכשיו משהו שעובר, שאני אמודע, ככה אני לא אכיל את זה נוזלי, אני אכיל את זה משהו יבש שלו, יתלכלך. אמר, פשוט מאוד, אמר, תראה, היינו פה לפני שנה גם כן, רק אז לא היה לנו בגד כזה יפה, היינו כאן בקיד שדפוק, כי אנחנו עדיין לא היינו רבס, היינו בקיד שכזה דפוק, אז מי הזמין אותנו? החיית, הסנדלר, האופה, נו? היום שנהיינו רבס, הגיע ראש הקהל, אומר, אתם אורחים שלי. אומר, אנחנו לא השתננו, היינו גם שנה שעברה פה. רק דבר אחד השתנה. הבגד. המיל, זה חדש. אז אתה לא נותן לנו לאכול. למי נתת לאכול? לבגד. אז נתנו לו לאכול. שיוכל משהו. הבגד. אומר התפארת ישראל, אין כבוד אלא תוירו. תוירו זה כבוד. למה? היזהרו בזקן ששכח תלמודו. למה? שלוחות ושברי לוחות מופכים בארון. מה אתה רוצה? כבר מביאים אותו עם עגלה, הוא לא זוכר כלום, עבר הרוח מוחי, נגמר לו הכל, יש לו אלצהיימר. תראה אותי יושב ככה עם עיניים בולטות, צריך לקום בפניו, הוא אומר, מה לקום? הוא לא יודע איך קוראים לו בכלל, שמים לו את הסידור עם תפילת יום כיפור. מה אתה, מה תקום? מה? אדוני, אין כבוד אלא תוירו. תפתח לו את הוריד הראשי שלו, תפתח את הוריד, תכניס בתוכו. אתה יודע מה יוצא החוצה במבחנה? לא במכבי. שטח את זה למבחנה איפה שבוטים גדולי ישראל. יש שם את השס הבבלי, ואת הירושלמי, ואת הטור, ואת השולחן ערוך, ואת השריטבו, ואת הרשבו, ואת הפסיקטה, ואת התואר הסקויינים. זה זורם. כל הרשימה שיש לך שם במכבי, לא הכל על אמצע. הכל בולט החוצה. הכל יוצא החוצה. הכל גולש. הוא יושב פה בלי יכולת לזוז. אבל זה התוירו, הוא תוירו האיש הזה. למרות שהוא לא זז, אין כבוד אלא תוירו. אמר רבי עקיבא תמהני עם תאריך ימים, למה? כי ישבת את הזקן. רבותיי, הימים האלה ימי האבלות על פטירת תלמידי רבי עקיבא. בשבוע הבא, ברוך השם, אנחנו כבר אחרי ל"ג בעומר, בעזר השם. נגמר האבלות על תלמידי רבי עקיבא, שנדע כמה צריכים לכבד תלמידי חכמים, כמה כבוד צריך לתת. למדת מנועות אחת, חברותא שלך, אבל למדת מנועות אחת, צריך לנהוג בו כבוד. לא נהגת כבוד, אמר רבי עקיבא תמהני עם תאריך ימים. הוא כבר נתן חותמת. מי שמזלזל לא בטוח שיגמור את החיים שלו. בימים האלה, השבוע האחרון של תאבילות על תלמידי רבי עקיבא, היא רצון שכל אחד יתחזק בכבוד תלמידי חכמים ונזכה לגאולה השלמה במהרה ביומנו אמן.